אז לא קיבלת כלום, תנסה. מילה שלך. מילה שלי. סע. לסיקרט קיבלת את כל הבייס שלי. נו! אמא! מי זה? טעיפטו? הלו? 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 לא, אתה פה? מלא! הלו? הלו? אתה פה ילד? אחי, איך עשית את זה? מי זה? אחי, אני בכלל דה כהן, מה, אתה מטורף? שלחת עליי ואני לא מאמין לך. מה? למה זה תמיד קורה לי, אחי? שלחת עליי ואני לא מאמין לך. אני סוגר... אני לא מאמין שזה אתה. מה הסיכויים, כאילו? מה? סמי, מה הבעיה? סמי, אתה צופה לי בלייב? סמי, you watching my stream? סמי? סמי, you look funny? סמי, it's funny? צ'אט, נראה לי סמי מטריל אותי. צ'אט, נראה לי, אחי, נראה לי סמי צופה בלייב, הוא מחכה שאני אגיד את זה, שאני אגיד את הדבר הזה, שאני אגיד, בוא תהיה... יצא לו לסיקרט קומבינציה, אחי! מה הסיכוי שיצא לבן אדם הזה לסיקרט קומבינציונה? מה הסיכוי, צ'אט? מה הסיכוי שיצא לו לסיקרט קומבינציונה? תשמע, אחי, סתם, אני אדבר בתור דה כהן, אתה שומע אותי כבר שאני דה כהן? כן, ברור, אני הייתי בלייב, עכשיו ראיתי. וואו, אחי. תקשיב, אחי, אני לא יודע מי אמר את מה שהוא אמר מקודם, אבל אני חושב שהוא לא באמת הבין מה הוא אמר. מה הוא אמר, מי שהיה פה מקודם, הילד הקטן הזה שדיבר? אתה יכול לחזור 5 דקות אחורה ולראות, אחי, למה? לא, אני לא יודע. כל מה אני זוכר זה משהו יצא על הבייס, משהו קטן כזה, נראה לי כל הבייס אמרת? זה לא נראה לי, תקשיב, זה לא נראה לי הייתי אני. אני חושב שאתה קצת מתבלבל. קודם כל, המון מזל טוב שיצא לך לסיקרט קומבינציון, אחי, אתה אחלה גבר, אבל נראה לי שאתה קצת מתבלבל. אני חושב שהיה פה מישהו אחר, אולי זה היה אח שלי, שדיבר בשמי. בסדר? אני, מה זה מצטער, אחי, אבל אולי אתה אחלה גבר. איזה כיף שיצא לך לסיקרט קומבינציון. לא, אני לא באמת... אני קצת גרידי. לא, אני לא באמת... אני לא יודע עם מי דיברת. עם מי דיברת? לא, נעשה איתך ככה, אני רואה שאתה צריך את זה ללייב, תוציא צד הסקאמרים, תביא לי את הטוילט. לדעתי זה הוגן. רגע, אחי, רגע, פתח לי את הבייס רגע, תן לי להיזכר רגע שנייה. אוקיי, בסדר, אין, אני לא יכול לברוח מזה. אין, אחי, אני לא יכול לברוח מזה. ברור שהשט לא ייתן לי לברוח מזה. ברור שאתם לא תיתנו לי לברוח מזה. למה, מה חשבתי? שאתם תתחשבו בי? אני אמרתי זה בצחוק. אוקיי, בוא נראה את הקטע הזה ביחד, ואתם תראו שאני לא באמת התכוונתי להגיד את מה שאמרתי, וזה יצא לי מחוסר הבנה של אותו רגע. תסתכלו. אוקיי, בוא נראה את אותו רגע, בוא נראה. בבקשה. לא איתך בלייב, למרות שאני שומע אותך קצת בדילי. בוא נראה זה ביחד. לא האמנתי שתדע, בחיים לא יצא לי משהו מזה, בחיים. בוא נראה בבקשה ביחד, בוא נראה רגע צ'אט, אוקיי. שקט שנייה צ'אט. מה הלו"ז פה עכשיו? אוקיי. הנה, יופי. אוקיי. בוא נראה זה ביחד צ'אט, בוא נראה מה קרה פה. אז לא קיבלת כלום, תנסה. תראו, שקט אחי, תהיה בשקט, רגע. צ'אט, תראו את המבט שלי, רגע, אני אעלה את עצמי פה למעלה. תסתכלו את המבט שלי. נראה לך יצא לי את זה? אוקיי. הכי קשה. תראו. שהוצאת מה... אוקיי, רגע. אתה יודע מה, עזוב, תקשיב. הוצאת כל דבר שהוצאת מעל... לא, אתה יודע מה? אחי, שים פה עכשיו לסיקרט קומבינציונה, אני מעביר את כל הבייס שלי אליך. אחי, למה שתגיד את זה, דה כהן? כל הבייס, אח שלי. כל הבייס. למה אמרתי את זה, אחי? אני לא יודע מה זה. אני בודק בשופ. כמה אחוז זה? זה הרע. אחי, משהו עם שיער צהוב? אני אפילו לא בדקתי מה יש לי בבייס לפני שאמרתי זה, אחי. יש לי פה שתי 1x שהם נדירים בטירוף, אחי. יש לי כאן בקומה השנייה 3 פופ עוד ספוט, ובקומה השלישית יש לי ספגטי טואלטי ומטטרה ביצ'יקלטרה. צ'אט, אני חייב להביא לו איזה צ'אט. איך אני עכשיו נפרד מכל הבייס הזה? רגע, לפי מה שאמרתי, אוקיי? אני אחד וואלה, שומע עכשיו בכנות. רגע, קודם כל, איך השגת את זה? אתה יכול להגיד לי איך השגת את זה? אני אומר לך, לא השגתי כלום מהבטא, אחי. אני צריך מהבטא. ויום מזלי, אחי. מה אני אגיד?
התמזל מזלך, אחי. ולמה אני אמרתי זה? מה עבר לי בראש? צ'אט, אני חייב להפסיק להגיד את זה. אני חייב להפסיק להגיד את זה. כל פעם, שימו לב, כל פעם שאני אומר, שומע? למה, זה קרה כבר? כן, אחי, אם יצא לך ככה וככה, אני אביא לך את זה ואת זה. אני חייב להפסיק להגיד את זה. צ'אט, תזכירו לי. לא, אבל יצא לך כאילו על זה ספציפית? לא, אחי, זה מוגזם, זה הכי מוגזם שיצא לי בחיים, אחי. צ'אט, יצא לו, לפחות אתה יכול להביא לי אז על הסיקרט? מה זה? את מה שיצא לך, לפחות אתה יכול להביא לי אותו? זה כל הווליום. לא, כאילו, לא, להביא לי אותו ואני אביא לך את כל הבייס. אני כאילו יותר שמעתי את כל הבייסים יוצא לי, כאילו, לא... אתה רוצה, אני יכול להביא לך אותו, תקשיבו, זה איתו. אני חייב להביא לו איזה, אחי, אני חייב שומע, אחי? אם אני אגיד לך שהכל היה מתיחה אחת גדולה, לתת לו, כן או לא? לא, לא צריך את הכל, אחי, אין לי מה לעשות איתם, כאילו, אוקיי, אחי, קודם כל בשביל נטו שאחי, שומע, תקשיב, לא בוא רגע ליד על הסיקרט שלך, אחי, שומע עכשיו רגע בלי צחוק, בסדר? שומע? וואלה, אחי, מבחינתי מילה זה מילה, ואם אמרתי שאני אביא לך את כל הבייס שלי, למרות שלא התכוונתי לזה בשום צורה ולא דמיינתי, בסיוטים שלי לא דמיינתי שיצא לך עכשיו את הסיקרט הזה, אני פשוט ממש חשבתי שאני מתקדם ביום שלי ועשיתי זה רק כדי לדעת מה יצא לך מהסיקרט, להגיד לו, אבל החיים לפעמים מפתיעים, ומילה זה מילה, אחי. אז קח את כל הבייס שלי, אחי. יאללה, נמה להתחיל, כאילו מה הכי כואב לך, שאני אדע. לפחות לפני זה, אחי, אתה רשום לערוץ שלי? אתה רשום לערוץ ביוטיוב? כן. הלו, אחי, אני לא שומע אותך, אתה רשום לערוץ? כן, לא שומעים אותי? כן, אחי, נתת לייק ללייב? שמעתי? כן, ללייב אני לא שם בדרך כלל, אבל אני אשים. כי אני לא שם בכללי לייקים, לא יודע. אתה בא לרובלוקס איבנט? האמת די רחוק. כבד, אחי, תבוא, עכשיו בגלל שאני מביא לך, כבד תבוא. אין, רחוק לי, אחי. אני אביא לך את כל הבייס. נראה לי, איפה זה, במרכז? זה בחולון, אחי. אתה יכול להגיד לפחות שאתה בא לאירוע? אני אבוא לאירוע. מה אתה אומר? אני אבוא לאירוע עם אח שלי, קרדיט לשחר. אוקיי, let's go, אחי, אוהבים אותך, טוב. יאללה, אחי. קח את כל הבייס שלי. נראה לי נתחיל מפה, ככה אתה יודע, אתה יכול להסתכל על מה שאתה אוהב, כאילו... כן, תודה רבה, אחי. קח את הדרגון פורטוניני שלך, תודה רבה, אחי. מה הדבר הבא? זה... אלה נדירים, למה הם מביאים מיליון, אחי? כאילו, לא אלה, ה-X1 הזה. ה-X1 האלה הם ממש נדירים, אתה לא חייב לקחת אותם, אם אתה רוצה להשאיר אותם, אתה יכול להשאיר אותם, אחי. אני במצב רוח לנקות עכשיו, אולי אני אשאיר לך אחד כזה במצב רוח שלי. אולי תשאיר לי אחד, אחי, הבנתי.